עמוד הרכבים הגדולים הגיעו מעמיתים לסיור בית חוגלה. כמות המכוניות גדולה ביותר. באו ופינו אותם, אז ההחלטה הייתה שבפעם הבאה שיביאו קרוונים אנחנו נגיע ביחד עם הקרוונים. זה היה איזה מבצע לילי מיוחד, הגיעו לפה ארבעה קרוונים, ובאותו לילה הגענו גם ארבע משפחות עם הקרוונים ביחד. כל קרוון שנוחת ישר מסעית עם הציוד, התחילים להעביר את הדברים, חברים למים חשמל, ובאמת בבוקר היינו פה ארבע משפחות. זה גם לא החזיק מעמד כל כך, אחרי חודש וחצי דפקו לנו בבית בבוקר ואמרו לנו שצריכים להרוס את הדברים וללכת. אז תיאום ככה עם כוחות הביטחון, נצאנו את הדברים, לקחו, אנחנו בעצמנו פינו את הקרוונים, נשארנו פה את הציוד מחוץ לבתים, והיו פה כל מיני מבנים של ארנה ש... היו צריכים איזה שיפוץ בשביל שיהיו ראויים למגורים. זה היה מבנים מיוחדים. אז זה היה ביום חמישי, יצאנו מקרוונים, עבדו פה איזה שלושה ימים, חמישי, שישי, במוצאי שבת, ככה שנוכל להיכנס אליהם בצורה זמנית. ואמרנו שבינתיים, אחרי כמה זמן, נחשוב, אנחנו אמרנו, אנחנו נשארים פה. הגענו לפה, אנחנו נשארים. אז גרנו ככה בצורה זמנית שנתיים במבנים האלה. באמת בתנאים שהם לא הכי תנאים, יש פה בתי בוץ, בתים בלי חלונות, קירות USB, ובשנתיים האלה ניסינו כל פעם ככה לבנות, ובסוף ברוך השם אחרי שנתיים גם שיפצנו את המבנים, חלק מהמבנים שהיו באמת יכולים לעבור שיפוץ בצורה משמעותית אז עברו שיפוץ, והתחלנו להביא קרוונים בכל מיני שיטות. הבאנו קרוונים, ברוך השם היום הצטרפו אלינו הרבה משפחות. היום אחרי שש שנים אנחנו 25 משפחות, ואתם יכולים לראות פה את היסודות של עוד חמש קרוונים נוספים שבעזרת השם בקרוב יתחילו פה בנייה. יש פה ברוך השם ביקוש מאוד גדול ליישוב, הרבה משפחות רוצות לגור, אנחנו רק צריכים מבנים. יש קרוון, יש משפחה. מי זו ארנה הזו? איך היא גרה פה לבד? למה אותה לא פינו? מה אפשר לדעת? ארנה הגיעה פה לפני 20 שנה מאופרה, היא הייתה הרבה שנים ביריחו והיא עברה מכל מקום שהעביר אותה. בסדר, זהו. יום טוב, בהצלחה. תודה רבה לעזריאל שהוא עשה סקירה של המקום. אני אגיד כמה מילים ואנחנו מתחילים ללכת. אני כתבתי לעצמי, אז פשוט לא לפספס שום דבר. אז קודם כל, כל האזור פה נקרא בית חוגלה. זה לא רק היישוב הזה, כל האזור הגדול הזה בעצם זה בית חוגלה, דר חיג'לה, אין חיג'לה, כולם קשור לחוגלה. מה זה חוגלה? אז חוגלה זה אוף כשר, ויש מסורת על האוף הזה, זה אחד מ-59 הסוגים של הציפורים שנמצאו פה באזור. אז אולי זה קשור לציפור. אולי זה קשור לאחד מנות צלופרד, פחות נראה לי, כי זה לא בשבט הזה. בית חוגלה הייתה עיר מקראית בנחלת שבט בנימין, וגם בתקופת בית שני, המשנה והתלמוד. היה פה יישוב, וחגי בן ארצי אמר לי שהחורבות צריכים להיות פה באיזשהו מקום של העיר בית חוגלה של פעם. אני לא יודע איפה לחפש את זה. ביהושע כתוב, יש כמה פסוקים, זה אחת מערי שבט בנימין. וחוץ מזה, כמובן באזור הזה היו בני ישראל 14 שנה, המשכן היה פה 14 שנה, כל תקופת הכיבוש והחלוקה של ארץ ישראל אחרי שעם ישראל עבר את הירדן והגיע לפה. נדבר על זה בהמשך, אנחנו מתחילים ללכת. סורך ארוך של המתים. מה,
האיש, מי הוא האיש שחי הכי מעט שנים והוא הכי מפורסם בעולם? ישו. למה? כמה זמן הוא חי עם ישו? 33. ישו לא, אז יש אחד יותר טוב. האיש שחי הכי מעט שנים והוא הכי מפורסם בעולם. אלכסנדר מוקדון? או, זה התשובה, אני ככה חשבתי, אבל אולי אני טועה. אלכסנדר מוקדון נפטר בגיל 32. יש דעה, כתב, ראיתי באיזשהו מקום 33. אז אם ישו היה 33, אז אני, אז זה לא הוא. בסדר, לא משנה. ברור בגיל 30, לא? תבדוק על המצבה שלך. יוון, בהנהגתו של אלכסנדר מוקדון, כבשה את האימפריה הפרסית. זאת אומרת שהפס הזה פה למעלה על הסוס, רגע, אני אעזור לך, ככה. הוא אלכסנדר מוקדון, והוא החליף את האימפריה הפרסית בארץ ישראל. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה, מה קרה לפני בדיוק, לא, לא, לא בטוח, אבל בערך בשנה, 2350 שנה ויומיים, בדיוק. זה קשור כמובן לאלכסנדר מוקדון. כן, יפה, מפגש של שמעון הצדיק, אז אני אקרא לכם קטעים, רק קטע קצר. יש תאריך למפגש, תאריך למפגש. אז ככה, ב-25 בטבת, יום כריזימו, אני לא אקרא את הכל, למרות שזאת גמרא מאוד מעניינת. שמעון הצדיק, הודיעו לשמעון הצדיק, רצו לעשות משהו לבית המקדש, הודיעו לשמעון הצדיק, ואז הוא לבש בגדי כהונה ונתעטף בגדי כהונה, הגיע לאלכסנדר מוקדון, אמר לאלכסנדר לכותים שאימו, מי הללו? אמרו לו, יהודים שמרדו בך. כיוון שראה לשמעון הצדיק, ירד אלכסנדר מרכבתו והשתחווה לפניו. אמרו לו, מלך גדול כמותך השתחווה ליהודי זה, אמר להם, דמות מקומו של זה מנצחת לפניי בבית מלחמתי. וכולי, ואותו היום עשו יום טוב, זה יום גריזים, אתם מוזמנים לעיין בגמרא, מסכת יומא. אז בצד השני של המבנה הזה, שבעצם זה אמפיתיאטרון, מפה לא רואים שזה אמפיתיאטרון, כי אנחנו בצד השני שלו. אז אנחנו נעבור עכשיו לצד השני ונראה את מפת מדווה, אני כמעט בטוח שזה מפת מדווה, למרות שאף אחד לא אישר לי את זה. אז אנחנו עכשיו נעשה גיחה קצרה ונעבור לצד השני. מה זה המבנה הזה בכלל? מי בנה אותו? אמפיתיאטרון, אמפיתיאטרון, כנראה זה המנזר דרך חישלה, אנחנו נדבר על זה. זה אמפיתיאטרון או תיאטרון? זה לא זה ולא זה. לא יודע. אפשר קצת להבין, ותקנו אותי גם שזה לא אמפיתיאטרון, אלא זה תיאטרון, נכון? בסדר, אז שיהיה, אז אני מקבל את הטעות. בכל מקרה, אנחנו כן נדבר על מפת מדווה, כי היא מאוד חשובה לאזור הזה. מהי מפת מדווה? מפת מדווה זה רצפת פסיפס בכנסיית גאורגיוס הקדוש, דיר מדווה. מדווה, שזה מתוארך לתאריך שבין 106 לשביעית, מפת מדווה, העיר מדווה היא בירדן, היא בכיוון הזה, לא כזה רחוק מכאן, בערך בכיוון הזה אני מעריך, נמצאת העיר מדווה. עכשיו מה מופיע במפת מדווה? מופיע גורן האטד ובית חוגלה. אז שוב, זה לא כאן, אבל לא נורא. עכשיו למה גורן האטד? אז אם מי שמכיר את הסיפור על גורן האטד, בני ישראל שרצו לקבור את יעקב, אז הגיעו לפה המצרים, הגיעו לגורן האטד, זה כתוב מפורש בתורה, בעבר הירדן, בגורן האטד. אז איך זה מסתדר עם המקום הזה, עבר הירדן? אז משה בן דוד הפנה אותי לספר של פרופסור יואל אליצור, מקום בפרשה, שגם כן עשה השקת ספר עם עמיתים לטיולים, והוא כותב על גורן האטד ונותן הסבור מאוד מעניין. הוא אומר, קודם כל עבר הירדן, הכוונה לעבר הירדן המערבי, לא המזרחי,
והוא אומר שהמצרים באותה הזדמנות שהלכו לקבור את יעקב אבינו במערת המכפלה, הלכו להחליף כוחות מצריים בצפון, באזור בית שאן, ולכן הם עברו מכאן. למרות שפה אנחנו שוב, אנחנו יותר צפוניים מחברון, שחברון בעצם היו צריכים להגיע. אז זה ההסבר של פרופסור יואל אליצור, למה מתאים שזה יהיה כאן גורן העתד. מפת בלדבם מופיע ממזרח ליריחו, כנסייה בעלת 12 חלונות שמלאה כיתוב גלגל מקום 12 האבנים. והכנסייה הזאת היא כנראה על חורבותיה יש את מנזר דר חיג'לה. מנזר דר חיג'לה נמצא לידינו, אתם רואים פה את הצלבים, זה המנזר שיש לו הרבה היסטוריה. לפי המסורת הנוצרית ביזנטית, שזה מבוסס על המסורת היהודית כנראה, דיר חג'לה זה הגלגל. זאת אומרת, אנחנו נסתובב היום בגלגל. זהו, עכשיו... גלגל זה לא שם של מקום, זה שם של מושג. של אזור, של אזור. המנזר הזה מוקדש לגרסימוס, אני מזכיר את שמו כי כולם מזכירים אותו, וזה המרכז לזירים מתבודדים. האזור הזה היה מלא נזירים מתבודדים, אנחנו נדבר על זה בהמשך. כל ימי השבוע הם שעו, קראו להם חברי הלאורה. הם חיו בבדידות, בתאים ובמערות שנשתמרו יפה מהתקופה הזאת. 11 תאי לאורה יש פה, אנחנו נראה אותם. הם חצובים בסלע. בחלק הדרומי של המנזר, אנחנו פה נסתכל קצת, ניכנס טיפה ונראה, יש הוסטלים, שלושה הוסטלים לאירוח ולרגל נוצריים. אנחנו נעשה סיבוב קטן ליד המנזר, כך שתקבלו רושם על החלק הדרומי, הצפוני של המנזר, ואנחנו נמשיך לבריכת מים שנמצאת פה. מי בנה? כנראה זה המנזר. זה המנזר. מה זה הבניין הזה? סתם מונומנט? מה זה הדבר הזה? לא הצלחתי לברר. הנה, יש לנו פה נוסיף תיאטור? בבקשה. אבל לא, אמרנו שלא בונים, לא? כן, יש לנו פה נוסיף. בוקר טוב. שומעים? בוקר טוב, עוד לא התעוררתי. בוקר טוב, אני דור חירותי. אני ממעלה אפרים. קם איתם בית ספר שדה לפני כמעט 40 שנה. תצמיד לפה. יש קורונה, מה להצמיד לפה? תחלקו בין את הקורונה. אני עידו חירותי, אני ממעלה אפרים, קמנו פה בית ספר לפני יותר מ-40 שנה, בית ספר שדה, ואני מטייל פה כבר יותר מ-50 שנה. בשנות ה-70, כשהיינו באים לפה, כל האזור של מנזר דר חג'לה היה לא in the middle of nowhere, כמו שאומרים, but at the far dead end of nowhere, כן? בקצה הללא מוצא של ה-nowhere. והיינו הולכים ברגל, אז עוד לא היה לי ג'יפ, כמו שנים אחר כך וזה, היינו הולכים ברגל מהצומת של אזור כביש 1, 90 וזה, ומגיעים למנזר, והוא היה די עלוב, והיינו דופקים על הדלת, זה סיפור שאני לא יכול לספר ממש בשערי המנזר, היינו דופקים על השער, לא היו חלונות למטה, רק למעלה בקומה השנייה, והיה לוקח 20 דקות, משהו כזה, הם באים עם קבוצות, הם מטיילים, בלי אישור של הצבא, מנור. ורבע שעה 20 דקות אחר כך היה נפתח איזה פשפש למעלה מעל השער המבוצר, ואו נזיר או נזירה היו מציצים למטה. עד שהתלבשו. נכון. ואז הם אומרים רק רגע ולוקח עוד רבע שעה עד שיורדים למטה וזהו, זה מה שהיה כאן, נזיר או נזירה, לא כלום. מה שהביא את המנזר הזה לחיים, ותכף תראו איך זה מתקשר למונומנט הזה, זה כביש עוקף יריחו, בעקבות ההסכם. ב-1993, הסכם אוסלו, כי תמיד היינו נוסעים דרך יריחו, דרך העיר, על כל צפונותיה ואושרה. עם הנעליים, חוף הנעליים. וכל ה...
בסטות והתפוזים ומה לא היה ברחוב הראשי, ואז התחילו אירועי טרור בתוך העיר יריחו. הייתי מטייל ביריחו עם ילדים מכיתה ג', אני והמורה וזהו, לא נשק, לא בטיח, לא ליווי, לא אישור, שום דבר, לא הייתה שום בעיה. כל האלה שהזקן שלהם היה ג'ינג'י ואילבין, בוודאי זוכרים את זה. גם בעזה היו מסתובבים. נכון, לגמרי, גם בעזה. היינו הולכים לעזה וחוזרים. ואז סללו את כביש עוקף יריחו, ופתאום התחילה כאן תנופה של בנייה ושיפוץ וזה, והתחילו להגיע גלים של צליינים שמזכירים את גלי הצליינות שמתוארים בסוף המאה ה-19. היו עוברים כאן עשרות אלפי אנשים בשנה, צליינים, בעיקר יוונים אורתודוקסים מנזרי המדבר ששרדו היום, הם כולם יוונים אורתודוקסים. ואז הם התחילו לפתח את הבוסטן, לא היה כאן בוסטן ליד המנזר. ואז הם התחילו לבנות את הדבר הזה, הרבה שנים הסתכלתי ואמרתי, מה הם הולכים לבנות כאן? אחר כך התחילו לעשות כאן, לא יורצייט, אבל עצרות. עצרות ותפילות, ואני הייתי עובר פה אין סוף פעמים. אנחנו נגיע לגבעת הטנק, איפה יוסי? נגיע לגבעת האין טנק? הטנק? כן, כן. אוקיי. וזהו, ולראות את כל מה שקם פה זה באמת מחזה מרהיב, זה הכל חלק מהמתודה של להביא לכאן אנשים מכל קצוות העולם ושיתחברו. זה מדבר על קודים היסטוריים, תרבותיים, דתיים שלהם, בלי שום ספק. פה מתפללים, פה עושים כינוסים לצליינים. זה עושים בתוך, לא, כינוסים כן. לא, פה, בסיפור הזה. כן, כן. והרבה מאוד בתוך המנזר, גם המנזר בנוי בצורת פטיו, שאנחנו ניכנס, נכון? ניכנס למנזר? אחר כך, בסוף הדיון מי שירצה ייכנס למנזר. זה ה-two sense, כאילו, משהו מלפני 50 שנה, שזה ממש היה סוף העולם, ועכשיו זה ממש לא, ולראות את כל הקהל הזה שלנו, בני ישראל פה, וואלה מרגש. טוב, אנחנו נגיע לבריכה לא מכאן, אלא נחזור אחורה. נראה לי שכאן לא נוכל לצאת. אז בצד השני, אנחנו מקיפים, חוזרים חזרה טיפה ומקיפים. רבותיי, התקדמנו. הנה, הולכים, תביאי יד. מי שנשאר, שבוע בלארווה. שבוע על זה, אם אתם רוצים. שבוע שלם, בלארווה לבד. מה יש בשבוע הבא? זה הרי בלארווה של ביקת אורקניה. שם נראה לי יותר... אמרתי, מי שנשאר פה, הולך לשבוע לתוך לארווה לבד. דוי, דוי. בוא, תראה. כן. טוב, פה אנחנו נדבר על המים באזור, בכל האזור הזה. אז קודם כל, מבחינת משקעים, אזור ערבות יריחו, אנחנו בערבות יריחו, הוא מהצריכים ביותר בארץ. זאת אומרת, הכי פחות גשם באזור הזה. אני אומר את זה על סמך מחנה אקולוגי, שמורת הטבע, ערבות יריחו, מת אלי דרור ועמוס סבח. ב-2005 הם עשו פה עבודה רצינית, וזה משם. עכשיו, אתם מבינים שעד לפני כ-40 שנה, אז המקום הזה היה מלא מים. עוד מעט עידו, שהשלים את דבריי ליד התיאטרון, אז הוא גם כן יספר מחוויותיו. גם הוא יספר מהחוויותיו האמיתיות באזור הזה בנושא המים. אז אנחנו באו ליד בריכת מים ועמת מים שמוליכה אליה. ומה קרה שאין יותר מים? הרי גשם, אני לא חושב שיש פחות. אז למה כבר אין מים? ההסבר הוא זה ירידת מפלס מים המלח. בגלל שים המלח יורד, אז גם המים פה יורדים. ואני לא הבנתי בדיוק למה, אבל ביררתי, ומישהו יגיד לי אם אני טועה,
בגלל שמפלס מי התאום יורד. יש פה מים שלובים, חוק מים שלובים עם ים המלח. בגלל שים המלח יורד, גם מפלס מי התאום יורד, אז המים הרבה יותר עמוקים עכשיו, ובשביל זה המקום עכשיו יבש. לגבי המעיינות בשמורה, אז יש שתי מעיינות בשמורה. יש מעיין אין חיג'לה, חג'לה, ויש אין נוחיל. אין נוחיל זה פה, הוא יבש לגמרי. אין חג'לה, יש מים, אבל הם לא נגישים. הם שואבים אותם לצורכי המנזר ולצורכי השקיה. עוד דבר, לציין שבשמורת הטבע נרשמו 135 מיני צמחים ו-59 מיני ציפורים. יש כבר הזכרתי שחוגלה זו אחת מהם. עכשיו עידו, אם רוצה לספר על חוויותיו פה כתו לפני כמה עשרות שנים בטיולים. איזה נחל נכנס פה? זה ועדי נוחיל. אין נוחיל נמצא בתוכו, או אין נחיל, משהו כזה. נחיל זה צפרים, זה ריבון. ועדי נחיל. ובתוכו המעיין אין נחיל. הנחיל, או הנחיל, אני בטח לא, אני בוודאי לא מבטא את זה מספיק נכון בערבית. אתה חושב שזה נוחיל? נוחיל, ככה, ברורה. אז נוחיל זה פשוט תמרים. אני לא מבטא את זה נכון בערבית, אבל זה תמרים, זה גיא התמרים, אם תרצו. והמעיין, מעיין התמרים. אכן הירידה של מפלס מי התהום כאן, בגלל הירידה של מפלס ים המלח וכל מה שהיה רווי מתחתיו, יש את הפן הביני, הממשק עם המים המלוחים למטה, וכל זה יורד, אז בסיס הסחיפה התת-קרקעי גם יורד, והמעיינות מתייבשים. בשני העשורים האחרונים של, מתי? המאה ה-19, פעם הייתי אומר, בטיולים שהייתי מסתובב פה הרבה, אז הייתי אומר במאה שעברה, עכשיו זה 200 שעברו. כי אנחנו כבר במאה ה-21, אז הנזירים שהקימו מחדש את המנזר בסוף המאה ה-19 נטעו פה הרבה תמרים. הם היו מוכרים את זה לדקלאים. ולצורך, התמר הוא עץ שזקוק להמון מים. הם ארגנו כאן מערכת השקיה מדהימה, כולל פוגרות. קנטות, מערכת השקיה של גליית מי התהום בין פירים, זה סיפור מורכב. נדבר על זה, נגיע לשם, נגיע לשם. אוקיי, מצוין. והם תיעלו את המים אל בריכות הגירה. אני מכיר שתיים כאלה, אחת פה ואחת צפונה, איפה אנחנו? צפונה מזרחה, בין הדקלים שם. נעבור ליד. מצוין. והיו מזרימים את המים לבריכות, ומהבריכות המים היו יורדים בגרביטציה אל מטעי התמרים. מה שאתה רואה שם. כל זה היה מלא תמרים. בעצם הם חידשו את מה שמתאר יוסף בן מתתיהו בספרו קדמוניות היהודים. הוא מספר, צפונית ליריחו, כן? הוא מדבר על, אפשר היה ללכת מיריחו לפצאליס בשלהי דקייטה בצהרי היום מבלי לראות את עין השמש. למה? כי הכל היה מטעים, כמו שאנחנו מחדשים את פני הפיקה היום עם כל מטעי התמרים האלה. התמרים חופפים. האמירים של התמרים, צמרות התמרים חופפים זה את שכנו, ובסך הכל אתה יכול ללכת פה היום במטעים הגדולים בסוף אוגוסט, בצהריים, כמעט בלי לראות את עין השמש, ממש כך. ואז, מה הקטע? היינו מטיילים פה, וחם, ומזג אוויר נפלא היום, זה לא ככה פה, כולם יודעים. אז הייתי מצלצל לבית הוריו של השומר פה, ביריחו, לילה קודם, לא כזה פלאפון, כן? בבית. טלפון קווי, כזה, בזק, היה פעם. היה להם. והייתי אומר להם שאני בא, הם הכירו אותי, הייתי בא אליהם הביתה, והם היו אומרים לא, והוא היה פותח את המים, כי לפעמים היינו באים והם היו משקיעים והמים היו מי אפסיים. היה דואג שלפחות חצי מפלס הבריכה יהיה מלא, ואחר כך הוא ישקה. ואנחנו באים עם החבר'ה בסוף הסיור, הופלח למים, וזה, עמית צריך לדבר איתו גם, כי עמית, איפה שיש מים, הוא דואג שיהיה אגמון, שיהיה זה. תודה רבה לעידו. אנחנו עכשיו נלך, נקיף את המנזר ממערב ונגיע לנקודת תצפית שנוכל לתצפית לכיוון מערב.
מי שעובד היום זה הערבים מיריחו, אבל זה בשביל הנזרים, תקציב של הנזרים. כל הבנייה הזו היא מחודשת. כן. אבל הם התחילו, במה זה היה עם אבנים. בלמים, לא? אני חושב שזה בלמים של הבנקים. מנור, זה לא הבלמים של המשאית שלך מפעם, לפני 20 שנה? לא, באמת. פשוט מתפרד פלג. לא, זה ברזל בטוח. הם לא ביישוב. המגנט אפשר למסגור? לאן? ללוב. לא מכניסים אותו לפרק, מפרקים אותו. למה מפרקים אותו? לא בעוד עוד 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 בונים היום אתנו 500 שנה. 40 שנה כמעט. או חמת המים. כיוון צפון, אז קודם כל שאנחנו רואים פה את האזור, אז המקום לציין שבאזור הזה, אם עדיין לא אמרתי את זה, אמרתי את זה בהתחלה, שבו חצה יהושע בן נון את הירדן לפני 3,294 שנים. ומכאן הוא המשיך לכיבוש יריחו, וכמובן הם היו פה כל בני ישראל, כל עם ישראל היו פה 14 שנה. עכשיו, מה אנחנו רואים כאן בכיוון צפון? אנחנו רואים צפון-מזרח, אנחנו רואים מנזרים, את קסר אליהו. איפה? זה הכיוון, כיוון צפון-מזרח. שעה אחת, אם 12 בצפון. שעה אחת, כן. בשעון של פעם. כן, כן, כן. חוגה. כן. עכשיו, ליד קסר אליהו יש הרבה מנזרים. יש את המנזרים נטושים, הרומני, האתיופי, הרוסי, הקופטי, הסורי, היווני. פה זה מנזר יווני, יווני אורתודוקסי, ועידו קצת, עידו, כן? עידו ידבר על זה קצת, להסביר על המסדר הזה. אז למה יש פה כל כך הרבה מנזרים? אז אני רציתי לענות על השאלה הזאת על ידי מדרש שמופיע במדרש תנחומה. כל מלך שהיה מלך בחוץ על הארץ, אם לא היה קונה בארץ ישראל, לא היה נקרא מלך. למה? שהיו מתאבים לארץ ישראל. אז נותן הסבר כזה, שאולי בגלל זה יש ריבוי מנזרים באזור, דווקא באזור שעם ישראל חצה את הירדן והתחיל את ההיסטוריה בארץ ישראל. עכשיו, מה זה קסר אליהו? קסר אליהו, אני חושב שרואים אותו פה, הוא די ברור. לא רואים את קסר אליהו? רואים? זה כבר בירדן, זה ירדן, זה ירדן כבר. שבא זה ירדן? כן. זה מוסתר על ידי הצמחייה. אז ייתכן שאנחנו נראה את קסר אליהו בהמשך? לא, רואים. קסר זה מעבר? אני עכשיו אסביר מה זה קסר אליהו. קסר אליהו, כמו אומרת, זה מילה ערבית. קסר זה ארמון. ארמון היהודים. עכשיו השאלה,
מה הקשר ארמון היהודים וכל המנזרים האלה? אז אמר לי שכני, שהוא הזכרתי אותו כבר, עמוס אדח, שבשביל המוסלמים הנוצרים הם יהודים. אני לא יודע כמה זה נכון. מה? הם קוראים להם מסיחיים. כן. משיחיים. משיחיים, בסדר. אז בקיצור, קסר על יהוד, הכוונה ארמונות היהודים, ארמונות, אנחנו יודעים, ארמונות הנוצרים. אבל מה זה קשור למעבר הירדן? הרי הקסר על יהוד, מי שלא יודע, זה מקום אתר תבילה של הנוצרים. מגיעים לשם אלפי, אולי עשרות אלפי נוצרים, וטובלים שם בירדן. אז זה מסורת, מסורת שפה בני ישראל עברו את הירדן. עכשיו יש עוד הסבר, קסר על יהוד, אבל חולקים עליו, אמר לי את זה דוקטור חגי בן ארצי, אני עוד אזכר אותו הרבה בהמשך, אמר שקסר, אם אומרים קצת אחרת את הקסר, אני לא מבין ערבית, אז זה, אפשר להבין את זה כתור שבירה, לשבור. לשבור, לשבור את היהודים, או מילים אחרות, מקום שהירדן נשבר ליהודים. אולי אפשר להסביר את זה ככה. עכשיו, לגבי השמורת טבע, אז טיפ-טיפה פוליטיקה, טיפ-טיפה, לפני שנתיים המקום מוכרז כשמורת טבע, זה חדש. וזה לאחר ששר הביטחון של אז, לפני שנתיים, היה נפתלי בנט, נתן אור ירוק לרשות שמורות הטבע לקדם שמורות טבע חדשות באזור יהודה ושומרון. עד אז, מאז תקופת אוסלו, הדבר נמנע מרשות שמורות הטבע. אז עכשיו זה שמורת טבע, אנחנו נראה אולי סימונים של רשות שמורות הטבע. טוב, אנחנו נמשיך. ו... מה? לא נראה סימנים. כן, לא, יש שלטים, ודאי, יש שלטים. תתיחום. בוודאי, תתיחום. לא לצות חוגלות. כן, אסור לנזיר. למה עכשיו אתה אומר? במקום קסר על יהוד, אז עוזי דיין הציע מעברות הירדן. ויש כאלה ש... אז מישהו פה, מישהו אומר לי פה בצד שבגלל קסר על יהוד הציע לקרוא לזה מעברות הירדן. בגלל שבני ישראל עברו פה את הירדן. עכשיו, אנחנו דיברנו על הנזירים. עידו שדיבר קודם, הוא גם כן ידבר קצת, כי הרבה שואלים על המנזר הזה, על השטחים, ואנחנו עברנו פה בחצר האחורית של המנזר, את כל הזבל שיש פה, אז הוא ידבר קצת על זה. ואנחנו נדבר... בחזור, כל אחד עצמאי יכול להיכנס. כן, בחזור אמרנו את זה, שמי שירצה עצמאית יוכל לבקר במנזר. עוד מילה אחת לפני שאנחנו ממשיכים, ועידו אומר את דבריו, אז אנחנו עוד מעט נגיע ללאורות. לאורות, לאורות. לאורות בעברית זה בעצם מבדד, נכון? אוקיי, ומה זה לאורות? מבדד. אז זה אומר, זה מקומות שבהם נזירים שעו במשך כל השבוע והתבודדו. אנחנו, זו התחנה הבאה שלנו. עכשיו, לגבי הלאורות, יש את הלאורות המרכזיות, מקום אחד, מקום באמת מדהים, אבל לא יהיה מקום לכולם להיכנס לשם. זה תהיה בעיה, כי זה לא מקום גדול, וגם אפשר להחליק וליפול שם. אז אני עדיין לא יודע בדיוק אם כדאי בכלל להיכנס לשם, או רק מי שמאוד רוצה להיכנס לשם, או שנתחלק לקבוצות. אני נראה לי שאם נתחלק לקבוצות זה ייקח הרבה זמן, אז אנחנו, טוב, נדבר על זה שם כשנגיע. עכשיו, בבקשה, עידו. קודם כל לגבי המושג של הלאורה, הלאורה זה מושג ביניים בין המקומות של ההתבודדות, בין כוחי ההתבודדות של הירמיתים המתבודדים, לבין מה שאחר כך הוקם כמעין קיבוץ, כן? קונוביום, מנזר. ותחילת תופעת הנזירות במדבריות בכלל הייתה של הרמיטים, של מתבודדים. חלקם היו אנשים קריזמטיים, פה במדבר יהודה זה היה סבס, שלפני שבוע וחצי חגגו את יום הולדתו בליל הנירות, ראיתם, נכון? טיפסנו יפה. כן. הקפדנו. ומהמתבודדים, אחרי שעם כל הקושי ועם כל ההתגודדות של הרבה מאוד אנשים שבאו לשמוע אותם, התפתחה הלאורה, שזה מקום שהם היו נפגשים בדרך כלל בסוף שבוע, שזה יום ראשון בשביל הנוצרים.
מצטיידים, שומעים דרשה, מתפללים בזה, וחוזרים איש איש לכוחו הוא. אלה שיצאו מהכוחים, היו כאלה שנשארו. מספרים על נזיר שהיה על ראש עמוד באזור דמשק, במדבריות שממזרח לדמשק, שהיו באים אליו כל יום ראשון כ-60 אלף איש לשמוע את הדרשה שלו מראש העמוד, הוא לא ירד מהעמוד שנים. אל תשאלו אותי שאלות מרחיקות. מה הוא עשה? איך הוא עשה? אל תשאלו אותי. איך הוא הכין את הדרשות? היו ספרים. אינטרנט. מספרים, אני הייתי מאוד צעיר. המנזר, קסר אל יהוד, היה המנזר האחרון שהיו בו נזירים עד 1972. כל תקופת המרדפים בבקעה, שעיקרה, ליבה, היה בין קיץ 67 לאחר מלחמת ששת הימים ביוני ועד ספטמבר 70, ואחר כך היו טפטופים, אבל המסה העיקרית הייתה בשנים הללו. הנזירים היו שם, נזירים ספורים. ב-1972 ירו עליהם מעבר הירדן, שזה כלום, זה טווח של כלום, ונזיר נהרג, ואז הצבא הורה להם לפנות את השטח, ומאז היה שטח צבאי עד לפני, לא יודע, 15 שנה או משהו כזה, עד שפתחו מחדש את אתר הטבילה כאתר של רשות שמורות הטבע והגנים. ולמה פתחו? כי הירדנים פיתחו בצד שלהם, והמון צליינים התחילו לנסוע לירדן כדי להגיע לירדן. לטבול. תחרות זה טוב. כן. תדבר למה, כי פה יש סברה שיוחנן מטביל, הוא הטביל את ישו. כן, אנחנו נהיה שם שבוע הבא, לא? לא יודע. טוב. המנזר עצמו. לפני 50 שנה, עשיתי ספוילר? לא סיפר. לא, כלום, אתה לא דייקת. לא הייתה בכיוון. ככה, לא ככה. קיצר, יאללה, יום שישים. טוב, לפני 50 שנה, לא מתייעצתי. לפני 50 שנה, מה שהיה פה, איפה שאתם רואים את כל המבנים האלה והאכסניה וכל זה, היה דיר עיזים עם עיזה וחצי. עיזה וחצי? ואיזה פרד אחד, וזה כל מה שהיה. כל השטחים שאתם רואים פה מעובדים, והחממות וכל זה לא היה, גם כמות הזבל הייתה פחותה בהרבה. באמת, זה פשוט נורא ללכת פה. ככה. ושאלו אותי על האדמות, אם האדמות האלה הן באמת של המנזר. אז המנזר הוקם בסוף המאה ה-19, על אדמות שהיו אדמות של המנזר בתקופה הביזנטית. איפה עבר התחום של האדמות שלהם מאז, והאדמות של תחת ימי הטורקים וזה, אני לא יודע, זה המומחים שיושבים על המפות וזה, אני שטח... 6,000 דונם שכוללים את הכביש הזה והפקיעו להם את האדמות. כן, איפה שרואים את כל מטעי התמרים החדשים של ורד יריחו, ואולי גם מצפה יריחו יש להם אדמות למטה. ורד יריחו יש להם מלא פה. כל מה שאתם רואים ניתן מחדש זה שלהם, ובית הערבה. הייתה הפסקה מהביזנטים עד המאה ה-19? הפסקה קטנה של כמה שבוע, שבועיים. מהמאה השביעית, עד סוף המאה ה-19, ואני לא זוכר שהיה פה חידוש בתקופה הצלבנית שהייתה בסך הכל באזור הזה 88 שנים, מ-1099 עד 1087, עד 1187, וזהו. ועכשיו, אם עמית רוצה להיות, אם אני רוצה להישאר חבר של עמית אחרי כל כך הרבה שנים, אז הוא תכף יירה בי אם אני לא אסיים, יש לי עוד הרבה מה להגיד. 8.5. רגע. מה? תירה בו? מנות ורק, תציג את עצמך. אין לי מנות ואין לי סמרות לעשות את זה, אבל אני מבקש לא לרדת ללהרות אלה עם פריחות מאוד, זה נמצא בחבר הלשון, אנחנו קבוצה מאוד גדולה. ממש לא. אנחנו נהרוס משהו שהוא בין 1500 שנה. ודאג אני, ליתר הדיוק, במנזר הזה אין שום דבר שהוא קדום לצלבני, הוא צלבני. מה שאנחנו רואים שם זה קלויסטר צלבני, אין שם שום דבר שהוא... איפה? לא, עידו. תרשה לי, זה צלבני. המנזר הביזנטי לא היה כאן. חקרו והם ניסו למצוא משהו ביזנטי פה, אין פה. זה צלבני לחלוטין. המנזר הביזנטי של סנט גרסימוס לא היה כאן. איפה הוא היה? מצאו את האריאס. יכול להיות פה, יכול להיות פה, אבל כנראה שלא פה. איך קוראים מהאור הזה בדמשק כזה? אז מה השרידים שאתה רואה שם בקריפטה זה צלבני? אני יודע שזה מוזר, איפה קרסים של המנזר? על הקריפטר, איפה הם הביאו את העצמות? אם זה אכן עצמות מהפרשים? אני שואל, יש שם פסיפס. השאלה אם הוא ביזנטי או צלבני? אנחנו נברר את זה. אוקיי. החבר של עידו קראו לו בדמשק יוחנן סטילובטוס, זה שישב על העמוד. סטילובטוס. והפאנל, האם העצמות היו פה או לא, אנחנו נמשיך אותו בהמשך. בת זה תחת. אנחנו עכשיו נגיע עד לאורות ונרד לוואדי נחיל,
בדרך אנחנו נראה פה ושם כוכים, אז שם בכוכים האלה יש כמה עשרות כוכים באזור, אז שם התבודדו גם הנזירים. עכשיו אני הייתי פה... שגנוש לי לתורדת את כולם משם. עכשיו ועוד 20 אלף איש. תודה. כל בסדר, כל בסדר, זה דווקא מראה הטבעיות, תודה. כשהתחלתי לאכול ירדות, גבעה לערבות. אברהם! כן. מה שלום כבודו? ברוך השם. כמה שרשראות. וואלה. וואו, אז אני ראיתי מרחוק והלכתי מסתובב בשיפוע המתון. אני
אליה, תלך מסביב. לא, לא, זה לא טוב. לא תבין למה. פה ארוחת בוקר, לא צריך? אני חושב אחרי יום כיפור. אחרי יום כיפור? טוב. אני זוכר, אני הייתי פה. יכול להיות, יכול להיות שלאחר מלחמת יום כיפור, יכול להיות לאחר מלחמת ששת הימים, זה בעקבות צורכי הביטחון וההגנה, נבנו לאורך בקעת הירדן הרבה מוצבים. בעקבות השלום עם ירדן, המוצבים התייתרו וננטשו. זה היה לפי שמות של ציפורים, עד כמה שאני זוכר. מה? זה היה לפי שמות של ציפורים, לפי הרפמת. יכול להיות, אז הם לא מאירים שזה היה לפי שמות של ציפורים. אז מה זה פה? אחרי מלחמת יום הכיפורים נעשה. אני, לפני שנצא לדרך עוד רבע שעה בערך, אנחנו נעצור לארוחת בוקר לרבע שעה, נדבר על מעיין אלישע. אתה יודע מה? עכשיו נדבר על מעיין אלישע. מעיין אלישע נמצא קצת צפונה מכאן, וזה מתאים לסיפור של אליהו הנביא שעלה לשמיים לעיני אלישע. ממשיכו. אליהו ממשיכו. כן, לדובים, אבל הדובים נמצאים יותר לכיוון יריחו, יותר למעלה. זהו, בתאבון. ארוחת בוקר. במצב מי שרוצה יכול להיכנס, אני לא יודע אם זה כל כך טוב, אבל יכול להיכנס לבונקרים ואולי לראות את הטלפים. אז הם מסמנים לי פה שלא כדאי להפריע לטלפים בשינה שלהם, אז נוותר על זה. ידבר איתנו עכשיו מורה הדרך ישי על חבר הלשון. טוב, אז אנחנו מרגישים... ישי, תשאיר אותך לסימון בברכת המזון. מרגישים... את האדמה הרכה הזאת שכל הזמן זזה ומקשה עלינו תהליכה, אז זה חבר הלשון. למה חבר? אתם רואים חיוור בלשון, כי הוא הגדרה בלשון ים המלח. כשהייתה פעם לשון בים המלח, אז הגדירו שם את החומר הזה. ומה, אם ניקח אותו, נשים עליי, יש לך קצת מים, שפוך לי קצת מים, תראו את התכונה שלו. הנה, שפכתי עליו מים, תראו שהופך להיות איסצתי, וזה הופך להיות כחומר ביד היוצר. זאת התכונה שלמעשה הופכת אותו לסלע עתים. מים לא חודרים אותו. וזה תראו איך שפה, איפה, אין לנו אף צמחייה כאן. כל הצמחייה מתרכזת בתוך הוודיות. איפה שיש שם, שמביאה גם קצת סחף, יש... זה בתי הבוץ, בתי הבוץ, כן. זה חומר שמשמש גם כבנייה פה, ביריחו, בבתי הבוץ. ללבנים, ללבון לבנים, לוקחים את החומר, והמינרל שמקנה לו את הצמיגות הזאת זה החרסית. והוא נוצר, איפה מקום שאני רואה עכשיו את החבר, זה מעיד על כך שפה היה ים המלח. כי החומר הזה שוקע בימה סגורה, התאדות גבוהה, בהתאדות עוד יותר גבוהה שוקע המלח, בהתאדות קצת פחותה, אחוז התאחדות קצת פחותה, שוקע החבר, ולמעשה
כל ההסתרות של החבר מראה על ימה גדולה מאוד שהייתה באחת התקופות של ים המלח, ימת הלשון, שהסתרה מחצבה, אמצע הערבה, עד צפון הכנרת, לגבעים עוד כמה מאות מטר מעל המפלס של היום, עד גובה הערים פה, וזה התוצר שאנחנו רואים פה את משקעי החבר. החבר הוא גם רך, לכן רואים פה את כל הביטרונות המעניינים האלה, ואת הנוף המיוחד שכאן. עוד צמח שאני רוצה להתייחס אליו למטה, אנחנו רואים הרבה, מי שרעב או שרוצה לטבל את האוכל ירד יביא לנו פה, יש מלוח. המלוח הוא צמח שאפשר להתאבל איתו, והוא גם מסתדר פה עם הליכות. ואיוב מתאר את שוכני המדבר כותפים מלוח עלי שיח ושורש רתמים לחמם, פרנסתם על שורשי הרתמים, והם מתאבלים את עצמם גם עם עלי המלוח. המלוח גם מאזן את הברמת האיסולים בדם. כן. עוד נקודה אחת, אם בתצפית שהיינו קודם לא ראינו, עכשיו אנחנו רואים בבירור את קסר אל יהוד בכיוון הזה. זה לא, זה ממש אפשר לזהות. הנה, זה שם נראה לי. המנזרים, כל המנזרים בקסר אל יהוד. טוב. עוד כמה דקות זמן לברך וזזים. לגבעת הערמות. עכשיו למה זה, מי החליט שזה גבעת הערמות? דוקטור חגי בן ארצי, לפניו הוא אומר מנחם מרקוס, לא יודע, חקרו את המקום. למה, שאלתי אותו למה? אז קודם כל בגלל שמצאו פה, כמובן לפני שהפכו את המקום לבונקר, מצאו פה אבני צור ואבני בזלת. זה עוד, שזה הגבעה הכי גבוהה קרוב לירדן, ויכלו פה למול ולטבול בירדן, להירגע, משהו כזה, כן. פה זה גבעת הערלות. אם תחפש טוב... אתה צוחק. ערלות או אורלות? אני חושב ערלות, ערלות. ערלות? ערלות זה אורלה. מה? דוקטור חגי בן ארצי, רק רגע, מי שיודע טוב עברית, ערלות או אורלות? כתוב אצל דוד, אתה מבין את אורלות משתי, לא? טוב, זה יוצר פה ויכוחים. טוב, המקום... גבעת הערלות, יפה, כתוב גבעת הערלות. טוב, העם עלו מן הירדן, כמו שציינתי את זה עד עכשיו, אנחנו טיילנו באזור והסברנו הרבה על הנוצרים והנזירים. אז המקום הזה הוא מקום יהודי, הוא מקום ישראלי, שלא נתבלבל. וכפי שכבר אמרתי, אנחנו רואים לפנינו את הירדן, אנחנו רואים פה את המרחבים, פה עם ישראל שכן 14 שנה כשהוא עבר את הירדן, ופה ראינו את בני ישראל. המקום נקרא גם גלגל. למה? היום גלותי את חרפת מצרים מעליכם, והעיקר שם המקום הוא גלגל עד היום הזה. עכשיו אני אביא כמה דברים מתמצית של מאמר של דוקטור מר חגי בן ארצי. יש לו רעיונות מעניינים, אפשר לקבל אותם, אפשר לא לקבל אותם, כל אחד יעשה מה שהוא רוצה. קודם כל, הקמת המזבח של 2.5 השבטים, אז זה התרחש באזור הזה של הכניסה של בני ישראל לארץ ישראל וכריתת ברית המילה לפני הקדוש ברוך הוא. דבר נוסף, במקום הזה אמרתי המשכן עמד 14 שנה, וכאן נמשך שאול למלך. להבדיל, גם היה פה גם כן פולחן לעבודה זרה בתקופת המלוכה. בחג הפסח, אתם יודעים שחג הפסח זה לא רק חג יציאה ממצרים, זה גם חג כניסה לארץ ישראל. יוד. ביוד בניסן, והעם עלו מן הירדן בעשור לחודש הראשון, ואז בשלושת הימים הבאים נערכה ברית מילה המונית לכל הדור שנולד במדבר. בניסן גם הקריבו בני ישראל את הפסח הראשון בארץ. דבר נוסף, כאן הופך עם ישראל לעם בן חורין שמחדש את בריתו עם הקדוש ברוך הוא. זה בעצם סיכום של מה שאמרנו. ובלי ברית אפשר לעשות פסח. כן, כן, כל הרי לא יאכל בו כמובן, אז היו חייבים לעשות ברית לפני הפסח, כי אחרת לא יכלו לאכול לעשות את קורבן פסח.
כל הראל לא יאכל בו. דבר נוסף, כאן חודשה המלוכה בימי שאול ושמואל, שנאמר ויאמר שמואל אל העם, לכו ונלכה הגלגל ונחדש שם המלוכה, והלכו כל העם הגלגל וימליכו שם את שאול לפני השם בגלגל. ימליכו פה את שאול, רבותיי. שאלת מחוברים לשני השבטים. כן. ייתכן שדווקא הגלגל, ככה דוקטור חגי בן ארצי טוען, כל עם ישראל היה מאוחד, פה היה מאוחד לפני שהתפזרו לכל השבטים, לכל אחד מהנחלה שלו, אז פה כולם היו מאוחדים. ואולי בגלל זה, זה המקום שבחרו בשביל להמליך את שאול למלך. דבר נוסף, ורמזתי עליו קודם, בגלגל היה בית ספר לנביאים. פה באזור הזה גם כן היו בני נביאים, התחנכו תלמידיהם של אליהו ואלישע, ויהי בעלות השם את אליהו בסערה השמיים, וילך אליהו ואלישע מן הגלגל, ואלישע שב הגלגלה, ובני הנביאים יושבים לפניו. ודבר מאוד מאוד חשוב, ממזרח ליריחו לרגלי הנבו, פה זה היה, ושם אנחנו צריכים לזהות את הר נבו. הר נבו צריך להיות ממש לפנינו. רואה את האנטנה מעלה. כן, אז האנטנה, איפה שרואים את האנטנה, זה הר נבו. שם הוא היה משה. כן, שם משם משה ראה את ארץ ישראל. שם הוא גם... שם משה היה. כן. דבר נוסף, לכאן הובאו 12 האבנים שהוצאו מרגלי הכהנים כשעברו את הירדן. האבנים אלו הן לאות, אות לדורות שביבשה עברו בני ישראל את הירדן. אז זהו, אז זה פחות או יותר הדברים שאספתי שקשורים למקום הזה, ואפשר להתרגש, אנחנו ממשיכים את הדבר הזה. ממשיכים את היהדות. איפה האנטנה? אה? איפה אתם? איפה אתם? הגלגל של בני הנביאים, לא הגלגל פה, למה כתוב שאלישע במסע שלו מגיע גלגל ויורד לבית אל. אז איך אפשר מפה לרדת לבית אל? הנה, זאת הגלגל, היא ג'ילג'יליה של יד שילה. יש כמה גלגלים. כן, אבל הגלגל הזה שממנו יורד לשילה, היא צריכה להיות שם. טוב. יש מספיק מקומות לגלגל שפה, במקום העומד, כבודו במקום העומד. עוד הערה קצרה של עידו. לא, הפעם ארוכה. לא. סתם אני רוצה לגלגל בלשוני. מוריי ורבותיי, בידיעת הארץ, לפני 45 שנה, היו אורי דביר, עליו השלום, ויהודה זיו, עליו השלום גם לפני כמה שנים. יהודה זיו היה ידוע בלשונו החדה ומשחקי הלשון שלו. נגמרה הבטריה. לא, משהו סדר. זה החבר'ה מלמעלה, יהודה ואורי. לא חשוב. אז הוא היה אומר ככה, הר נבו, שם... התיאור בסוף פרק דברים מספר שמשה השקיף לעבר הארץ, מנגד תראה את הארץ. ואורי היה, אורי דביר, שותפו להקמת המחלקה ללימודי ארץ ישראל וכל המתודה של מורי דרך וקורסי מורי דרך, אחר כך שביל ישראל, הוא היה מראשוני אגד, אורי דביר. אז יהודה זיו היה אומר, אתם רואים? שמה הוא אמר לו, מנגד תראה את הארץ. תודה רבה לעידו. יכול לראות את הר נבו? פה ממול. הר ממול, זכינו להיות שם. בדרך כלל רואים את החורש שיש שם, את המבנה של הכנסייה והמנזר. עכשיו אביך. אני אסביר לך, זה מוגבל ל-2,000 מילים ועברתם כנראה את המכסה. טוב, אנחנו ממשיכים מפה. אנחנו ממשיכים מפה לפוג'רות או לפוג'רות, כל אחד שיגיד איך שהוא חושב שנכון. אני כתוב פוג'רות, תקנו אותי פוג'רות, בארות שרשרת. קדימה. אחריך. את הפוג'רות, פה יש 16 פירים כאלה, זה בורות בערך בעומק של 5 מטר, באורך כולל של 250 מטר, זאת אומרת,
אם אנחנו עכשיו נתחיל ללכת לכיוון הזה, זכול מתחת עד אין פוג'רה, לא מה עומק יש לה? חוג'ילה, כן. אז אנחנו נראה בהמשך הדרך פה 16 בורות, יכול להיות שזה הראשון או השני. פירים. עכשיו הרעיון הוא שפירים שהם מחוברים מלמטה והמים היו זורמים בהם, שזה קוראים לזה בארות שרשרת. אותו שיטה של המת הביאר? אני לא יודע. מה עומק שלכם? כמו בערבה, בעברונה, כן, בדיוק. עכשיו, זה המוליך את מי תהום, וזה הגיע, הטכנולוגיה הזאת היא הגיעה מהממלכה הפרסית בתקופה הערבית העתיקה. מאה השביעית, זאת אומרת 1200-1300 שנה, אז חפרו אותם והם השתמרו פחות או יותר עד עכשיו. היתרון שלהם זה באקלים מדברי, שזה פה, שמאוד מאוד חם פה בקיץ, אז זה מונע את העידוד, זה גם שומר על ניקיון המים, אני מעריך. כמו שאמרו פה, אז יש גם כן בעין נברונה, 20 קילומטר צפונית לאילת, ושם אפשר לרדת אליהם ולראות אותם יותר מקרוב. גם בפצאים יש. גם בפצאים. עד הרבה. גם ליד המקרה. עד הרבה. עכשיו, אחרי שאנחנו נעשה פה סיור קצר על לראות את זה, רק תזהרו לא ליפול, הם באמת, באמת פירים עמוקים. ואי אפשר לרדת אליהם, אז בזהירות. כן? אנחנו נמשיך לידם, נראה אותם, ואז נמשיך לשכונת בתי הבוץ. שכונת בתי הבוץ, זו שכונה לא ארכיאולוגיה, כנראה שזה מתחילת המאה, ניסיתי לברר על השכונה הזאת ו... זוכרת מה שעמית אורן כתב בעמוד ענן. פה יש הפלוגה של ז'בוטינסקי. בקומה השנייה שם, עם החום פה, הוא השתגע וכתב ספר שירים מלא. טוב, אז עד הרבה. עד הרבה, אבל בקשר לקומה השנייה, אם אתם רוצים לראות מה שווה מדרגות, זה בתי בוץ, אז תלכו לבניין, לבית עם השתי קומות שעמית דיבר עליו עכשיו, תראו את מצב המדרגות שם, תבינו ש... בוא נגיד, לא כדאי לבנות ככה. זהו, יכול להיות, גם אומרים, יכול להיות שזה קשור לשבט ערב אל עברנה, זה שבט בדואי שנדד... עוורנה. שבט בדואי שנדד בארץ ישראל במאה ה-19, בעיקר באזורי ביצות. זהו, בתחנה הבאה שלנו אנחנו נגיע למנזר קלמון, משהו כזה, ומשם אנחנו נתן את ההסבר האחרון ולמכוניות. אין טקס לספרים? אנחנו שם נדבר גם קצת על הספר ונעשה איזושהי... אין איזה ארמת ויסקי או משהו כזה? ויסקי לא הבאתי. אז זהו, אז אנחנו נלך פה לאורך הפירים, נתרשם מהפירים ונלך לכיוון בתי הבוץ. רוצה לדבר עכשיו? אני רוצה להגיד משהו על הפוגרות. על הפוגרות. עכשיו אתם לא צריכים לצעוק לי לרמקול, אני צועק בלי רמקול, בסדר? לא שומעים. הפוגרות, בארות השרשרת, בעברית בארות שרשרת. פוגרות או קנטות, זה השמות בשפות אחרות, בעברית בארות שרשרת. מה הרעיון? יש אופק מי תהום, זה אלה הם פני הקרקע. בסדר? אופק מי התהום נמצא כאן והוא רווי במים. המדרון יורד שיפוע אליכם, לקהל שנמצא בצד הזה שלי, ואיך יוציאו את המים? אז חופרים פירים במרחקים שמאפשרים לרדת פנימה ולחצוב מנהרה מאזור אופק מי התהום הרווי, תחשבו שיש כאן איזה ספוג רווי מים, והפירים מאפשרים לחופרים לרדת, לחצוב, לפנות את החומר שהם חצבו ולנשום ולהמשיך. אז המרווח בין הפירים זה מה שמאפשר לעשות את הפעולה הזאת, ויוצרים את המנהרה בשיפוע יותר מתון מהשיפוע של פני המדרון מלמעלה, ובשלב מסוים שני השיפועים נפגשים ויוצאים את פני השטח, ומכאן ואילך אפשר להשתמש במקור המים הזה שהיה ספון באדמה למטה והוא גלוי ואפשר לגדל. זה הרעיון של בארות שרשרת, רעיון איראני שהגיע עד לארץ ישראל.
פרסים אלה מבזרים. עכשיו המבנה פה זה... משאבות שהיו פה? במבנה פה. משאבות היה שם. ועכשיו אנחנו נלך לבתי בוץ, ומי שמע לי מזר קלמון. קדימה, אנחנו ממשיכים לכיוון הזה. סקיפה של המי תאום בדרך. זה רעיון טוב לבנות מבוץ. בשחרות למשל הם בונים, אנחנו עושים בתי בוץ. גם בית המדרגות? גם מדרגות? רואים את הפתח של התעלה? כן. זה לא התמוטט משלוש קצת. עכשיו הגרת פה לא אוכל הרבה גשם. תעמדים מפה, מהצד הזה, יותר קל לראות. הנה, זה מסוכן? אולי העמיקו. טוב, אנחנו נמשיך לכיוון בתי הבוץ. מה זה פה, יוסי? מה? מה זה? מאגר. זה המאגר. זה מאגר? מאגר ש... מהים כאן. כן? רגע, מה הוא אמר? מה הסיפור של בתי הבוץ? שייכים מרשת משאר. מה שראינו קודם זה גם את הבתי. זה אלה שצריכים בידוד קורונה באים לפה? המתי הבן. לא, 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 אני לא אטסתי אותו כאן. מנדר קלמון. כן, מנדר קלמון. כן. קלמון, מה שאתה פה זה מלמעלה. כן, זה מלמעלה. אה, זה זה? כן, כן. פה זה מלמעלה. אתה צילמת עם הרפן? לא, אני צילמתי. מי שצילם את זה, זה אדם בשם PW, כינוי PW. שאני לא מכיר אותו. PW זה הבן של גנדי.
חברה פידה. מה, באמת? פלמח זאבי, אה, טוב, זה פלמח זאבי אולי. זה טיור ווטר, יש לו חברה לטיור מים. הוא קשור לג'יפאים? כי זה באתר של ג'יפאים. מה? המסכם. הכי טוב שאני אקרא מתוך עמוד ענן מה שכתב עמית אורן על המקום הזה. במקום נחפר מנזר ביזנטי גדול מהמאה החמישית לספירה, זאת אומרת תקופה הביזנטית. חצר שלו התגלה בחפירות מאגר מים תת קרקעי 6 מטר על 4, בעומק 3 מטר, 3 מטרים. הוא פה המאגר, פה לידינו. אך כיום הוא לא אוגר מים, אנחנו רואים. נשמרו רצפות בסיפס והמטבח. נשתמרו קירות האבן התחתונים, אך לא קירות לבני החומר שהיו מעל. המעניין פה, עכשיו יש פה סיפורים על נוצרים, על כל מיני נזירים. המעניין בכוחים סביב המנזר הוא שבספר חייר הריטון מופיע כי בחלק מכוחי קלמון ישבו נזירים עוד טרם עידן הריטון עצמו, משמע במאה השלישית לספירה. אז זה מה שכתב המיתון. מה שאני אולי אפשר יכול להוסיף, כן, אז אני העברתי פה צילום שמצאתי באינטרנט, מישהו בשם PW שהוא משתתף בטיולי ג'יפים, אז הוא צילם את המקום מלמעלה ושלח חידה איפה זה. אז יכול להיות שמישהו בסוף ניחש, אבל הוא מספר פה באריכות, אני לא אקרא את כל זה כמובן, הוא מספר באריכות על כל מיני סיפורים של נזירים שהיו פה. שני הסיפורים הכי פיקנטיים, כלומר שאני לא רוצה להתמקד בנצרות, בנזירים, אבל אני אספר שני סיפורים פיקנטיים שהוא מספר פה, סיפור על נחש וסיפור על אריה. אז חריטון הוא היה נזיר או משהו כזה, ושודדים שבו אותו, לקחו אותו בשבי וכנראה הביאו אותו לאזור הזה וקשרו אותו. אני לא יודע אם אני מדייק בסיפור שהוא מספר, אבל פחות או יותר. והם הלכו לשדוד אנשים, וכשהם חזרו הם שתו מהיין שהם השאירו. עכשיו היין הזה נכנס, נחש שתה ממנו, ומי שיודע אז חז"ל מאוד מאוד מחמירים על מים גלויים, לא רק מים, מים, יין ועוד דברים שאם נשארו גלויים בחוץ בלילה אסור לשתות מהם, אסור לשתות מהם, כי אם הנחש שתה מהם הוא הטיל שם את ההרס. אז בסיפור הזה, באמת, השודדים חזרו, שתו מהיין וכולם מתו. אני מדייק בסיפור, ישי. אתה מכיר את הסיפור? אני מדייק. הסיפור פחות יותר מדויק, אבל זה קרה בבאדי קל. אז הוא מספר, יכול להיות, אבל חריטון אחר כך בנה פה. בקיצור, כולם מתו, והוא ירש את כל הכסף שלהם, חריטון. עם הכסף הזה הוא בנה מנזרים ועשה כל מיני דברים. זה על חריטון, אז זה כנראה קשור גם למערת חריטון, מהתקוע, אני לא מתמצא. סיפור על האריה זה גם כן נזיר גרסימיוס. גרסימוס. מה? גרסימוס. גרסימוס, שלאריה היה איזה קוץ ברגל, והוא הצליח להוציא את הקוץ, אז האריה נהיה חבר שלו, ומאז האריה שמר עליו והתלווה אליו כל הזמן. כנראה שיש גם איזה אריה שם, אם מישהו ילך לביזה. לא, יש המשך לסיפור. מה? לסיפור יש המשך. אז מה המשך? נו, בכבוד. מה המשך? האריה הפך להיות, איך נקרא לזה, השרת של המנזר. התפקיד שלו היה לשמור על החמור בזמן שהחמור הולך להביא מים ולעשות כל מיני משימות. יום אחד, יש איזו אורחה שעוברת, והאריה חוזר למנזר בלי החמור, וכולם בטוחים, האריה טרף את החמור. ומאז האריה, כל המעמד שלו במנזר יורד, נותנים, כל הכבוד שהיה לו כבר לא נותנים לו, מתעלמים ממנו, מציקים לו, לא מקבל את היחס הראוי. אותה אורחה חוזרת ממצרים לכיוון השני, ופתאום רואים את החמור, האריה הולך, מבריח את כולם ומחזיר את החמור למנזר.
ובאותו רגע הם מבינים שלא אריה טרף את החמור, הם חשדו בקשרים, ואריה מחזירים לו את הכבוד הראוי לו, ומאז כשהולכים למנזר שם, למנזר גרסימוס, בכל מקום אתם תראו אריה וחמור, אריה וחמור, אחד ליד השני. ויש עוד המשך. ישב אריה. עוד המשך. יגור אריה עם חמור. המסורת של הנזירים במנזר מספרת... מספרת הבדיחה על אריה והחמור, זה לא קשור. האריה באמת היה כמו כלב, נאמן. של גרסימוס, היה מלווה אותו לכל מקום, וכשהיה הולך בסבך גאון הירדן, אז הוא היה מלווה אותו ושומר עליו מכל רב ומחיות אחרות וזה, ולימים גרסימוס השיב את נשמתו לבורא עולם, הייתה לוויה גדולה וזה, והחמור, האריה הולך איתם, ובתום הלוויה כולם מתכנסים וחזרה, חוזרים, עודה במדר, האריה נשאר על הקבר, וישב שם שלושה ימים ושלושה לילות, מעין לחזור אל המנזר, ולאוכל והכל, למקום שלו, עד שנפח את נשמתו ונקבר לידו. טוב, תודה רבה ל... מה שנקרא גילוי עריות במדבר. תודה רבה, תודה רבה ל... קודם כל לסיום הטיול. זה נורא פשוט. אתם רואים פה את הנקודת ההתחלה איפה שהיינו בתיאטרון, ואת הבסיס הצבאי, אז אנחנו חונים ליד הבסיס הצבאי. נורא קל להגיע. מה עם הספרים? אני אנסה, לא. עכשיו אני אדבר על הספר כמה דקות. בסך הכל זה היה טיול השקה. אז לתודות אני אגיע בסוף. לא בלי תודות. לתודות אני אגיע בסוף. לתודות אני אגיע בסוף. אני אגיע. אני אגיע. יש הרבה להגיד להם תודה. קודם כל, מה הקשר של הספר לטיול שעשינו היום? מה הקשר? אז אולי קודם כל אני אספר על הספר. ואחר כך אני אספר על הקשר של הספר, ואם אני אשכח, תזכירו לי גם על מה שכתוב על הפרשה. אז אולי אני אפספס את זה בסוף. אז קודם כל, מה הספר? הספר בעצם הוא מכיל לכל פרשה מפרשות התורה, דבר תורה קצר, וצילום פנורמי מרחפן של יישוב, כאשר התמקדתי ביהודה ושומרון. עכשיו, מה היה הרעיון? הרעיון הוא שלעם ישראל, אני הרגשתי שאנחנו פה בעם ישראל, העם היושב בכל ארץ ישראל, כן? מדברים כל הזמן על תורה, מדברים כל הזמן על יהודה ושומרון, כל הזמן ויכוחים. אז אני רציתי להביא טעימה, טעימה לעם ישראל, טעימה או להנגיש לעם ישראל קצת דברי תורה, דברי תורה קצרים, לראות איזה עושר ואיזה חוכמה יש בדברי התורה שלנו, בדברי כל מה שהתגלגל מאז כמובן, כל דברי הפרשנים ומכל מיני דברים, יכולים להיכנס לשבת עם רעיונות ולהראות לעם ישראל, גם מי שלא לא לומד תורה, שקבל איזשהו רעיון, שיראה את החוכמה שיש בחוכמה היהודית, בחוכמה שלנו, בתורה שלנו, וגם כן להנגיש להם את יהודה ושומרון, את היופי של יהודה ושומרון, וזהו, כמה יפה ארץ ישראל, שלא נראה רק תמונות מכאלה שמטיילים בנורווגיה, אלא שנדע שאנחנו פה בארץ ישראל במקומות מדהימים ויפים. אז זה על הספר. עכשיו, מה זה קשור לטיול שלנו פה? אז אני חשבתי שהקשר הוא ממש קשר חזק מאוד. הרי כמו שאמרתי קודם, כמו שדוקטור חגי בן ארצי מדגיש את זה כל הזמן, אנחנו פה המקום שעם ישראל התחיל לשמור את התורה בארץ ישראל, ושזה משמעות אדירה. עד אז עם ישראל לא שמר את התורה בארץ ישראל. העם ישראל הוא הפך לעם לאחר הברית מילה, הוא הפך לעם פה, ופה התחיל המסע. מסע שלנו שערך כבר, אמרתי כמה שנים, 3,200, שכחתי כבר כמה שנים, פחות 3.5 חודשים. זה התחיל ביוד בניסן. כשעם ישראל עבר את הירדן, עם ישראל יצא למסע. מסע קשה, מסע ארוך, מסע שגם היה בו גלות ארוכה, ועוד גלות קצרה, גלות ארוכה. וזכינו לחזור מהגלות, ואנחנו פה וממשיכים את המסע. מה המסע? המסע שאלוקים ייעד לנו לעם ישראל,
שאנחנו בעצם כתור עם ישראל שמקיים את התורה בארץ ישראל, ואני מתכוון לכל עם ישראל, לא רק לאלה שכאילו מקיימים, מה זה כאילו? מקיימים את התורה, מי יותר ומי פחות. כל עם ישראל מקיים את התורה, מי יותר ומי פחות. אנחנו מתקרבים לייעוד של עם ישראל בארץ ישראל, להיות אור לגויים, להיות עם שאנחנו מאירים לכל הגויים מה הדרך הנכונה ומה התכלית שבעצם בורא עולם ואלוקים רוצה מכולנו. אז דיברתי על זה. עכשיו אני אדבר גם כן על מה יש בפרשה שלנו. אז בפרשה שלנו קראתי לה דבר תורה שיפורים. פרשה וירא. כן, כן, פרשת וירא. מה קראתי? שיפורים? שיפורים, שיפורים. צריך להיזהר, קודם אמרתי, בתי אבות שמעו בתי אבות. אז מצטער. אז שיפורים. בדבר תורה של השבת, אז אני עוסק באיך משפרים את החיים. איך אנחנו משפרים את השמחה. איך משפרים את האושר, איך משפרים את הכל, את המצב שלנו, אנחנו יותר שמחים ויותר פעילים ויותר ויותר ויותר. אז אני לא אגיד את כל הדבר תורה, כמובן קישרתי את הדבר תורה לפרשת השבוע, אבל בדבר תורה הזה כתבתי נוסחה שבעזרתה אפשר לשפר, אפשר לשפר את השמחה. זה הרצאה ששמעתי באילת לפני שנתיים במקרה, והמרצה הוא כמובן ניסה למכור לנו סדנה של כמה ימים. אז אני סיכמתי ככה בקצרה, ככה בכמה משפטים בודדים את ההרצאה שלו, שזה בעצם מייצג סדנה שלמה, וקישרתי את זה לפרשה, קישרתי את זה למאורעות שעם ישראל עברו ושמתוארים בפרשה שלנו במכות מצרים ובשעבוד מצרים. וברוך השם שהגענו למעמד הזה, שהגענו פה לארץ ישראל. עכשיו הגעתי לשלב התודות. תודה רבה קודם כל, אני רוצה להתחיל עם משה בן דוד, שכל הזמן דוחף לעשייה. איפה משה? כמובן, תודה רבה לעמיתים לטיולים. עמית ועידו. עמית ועידו, בזכותם. עמית אורן, כן, נכון. שהם דוחפים פה טיולים בכל ארץ ישראל, מדהימים, טיולים מדהימים. גורמים לנו להרבה הנאה, להרבה אושר, ושימשיכו כך. ומי עוד לא יודע להגיד תודה? לאשתך. לאשתי כמובן. ולאורך שהביאו לך עד הלום. כן, וואי. וכמובן שאשתי גם השתתפה בטיול. אני מקווה שכולכם נהניתם. המחירת ספרים. מי שירצה לרכוש ספר, אז יש בחנייה... יש בחנייה, אתם תראו, פתחנו שולחן ואפשר לקנות ספר. אפשר לקנות ספר. עכשיו, אם יש פה אנשים... שמכותבים לעמיתים וטיולים רק דרך הפייסבוק, אז תשלחו לי ב-SMS את המייל שלכם, שאני אחבר אתכם לגוגל קבוצות. 0527-90-60-90. אני יכול לדעת 0527-90-60-90. אתה ממשיך לעשות בוואטסאפ? נראה, אולי, לפעמים, נראה. בעיקרון אנחנו שולחים את כל ה... באופן מסודר דרך הגוגל, איזה אימייל שיוצא דרך האפליקציה של גוגל קבוצות. כל המיילים שלנו. הבור מים. איזה בור מים. שעדור לגמרי.